שלום, אני דפנה דקל, אני כל כך שמחה שהגעתם לכאן, ואני רוצה לתת לכם 4 מאמרים מקיפים בנושא המלח. מה זה מלח? תמשיכו לצפות ועוד כמה שניות תקבלו תשובה. אתם עכשיו בחרדה? לא, מה פתאום? אז זה מיד על הלב. האם חשתם אי פעם מתח לפני ראיון עבודה, דייט או פגישה? האם אתם מכירים את הלחץ הזה בעקבות בדיקה רפואית שלכם או של היקירים לכם? האם חוויתם אי פעם חרדה בעקבות מצב של כמעט תאונה בכביש? אז אני דפנה דקל ואני משחררת ממלח. מתח, לחץ וחרדה. אני חוזרת, מלח זה מתח, לחץ וחרדה. בקיצור, סטרס. במהלך מאות מפגשים פגשתי את הסטרס כשהוא מלווה כל מצוקה. הרבה פעמים הוא גם מעצים אותה. אספתי ופיתחתי כלים רבים כדי לשחרר את הסטרס הזה ולייעל את הטיפול במצוקה. והיום אני ממש מעוניינת לחלק אותם, את הכלים האלה, להעניק לכם אותם. איך אתם מגיעים לכלים האלה? פשוט מאוד, בהרצאה שלי, להרגיש טוב יותר ב4 צעדים. הקהל מתנסה בכלים פשוטים אך יעילים לשחרור מיידי של הסטרס. ההרצאה מהנה, מעניינת, מפעילה ומעוררת השראה. למי מיועדת ההרצאה הזאת? ההרצאה הזאת מיועדת למקומות עבודה שרוצים לצמצם מהיעדרויות כתוצאה מכאבים או מחלות, למועדוני גמלאים ומועדונים קהילתיים. מה הייחוד שלי? הייחוד שלי שכל הרצאה מתאימה לקהל היעד שלה. אין הרצאה למורים בבתי הספר כהרצאה למועדוני גמלאים. ההרצאה למקומות עבודה שונה לגמרי מהרצאה למעגלי נשים או חוגי בית. כל קהל יעד וההרצאה מתאימה לו. תודה רבה, דפנה דקל, משחררת ממלח.